ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ואתה בן אדם, התשפוט, התשפוט את עיר הדמים, והודעת את כל תועבותיה, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, עיר שופכת דם בתוכה, לבוא איתה, ועשית גילולים עליה לטומאה. בדמך אשר שפכת אשמת, ובגילולייך אשר עשית טמאת, ותקריב ימייך, ותבוא עד שנותייך, על כן נתתיך חרפה לגויים, וקלסה לכל הארצות הקרובות, והרחוקות ממך יתקלסו בך, טמאת השם, רבת המהומה. הנה נשיאי ישראל, איש לזרועו היובך, למען שפוחדם אב ואם הקלובך, לגיר עשו בעושק בתוכך, יתום ואלמנה הונובך. קדשי בזית ואת שבתותי חיללת, אנשי רכיל היובך, למען שפוחדם, ואל ההרים אכלו בך, זמה עשו בתוכך. ערבת אב גילה בך, טמאת הנידה עינו בך, ואיש את אשת רעהו עשה תועבה, ואיש את קלתו טמא וזמה, ואיש את אחותו ואת אביו עינבך, שוחד לקחו בך, למען שפוחדם נשך, ותרבית לקחת, ותבצעי רעייך בעושק, ואותי שכחת. נאום אדוני אלוהים. והנה הקיתי חפי אל בצעך אשר עשית, ועל דמך אשר היו בתוכך. היה עמוד ליבך אם תחזקנה ידייך לימים אשר אני עושה אותך. אני אדוני דיברתי ועשיתי, ואפיץ אותי אותך בגויים, וזריתך בארצות, והתמותי טומאתך ממך, וניחלת בך לעיני גויים, וידעת כי אני אדוני גואלנו, אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.